שלום לכולם, בסרטון זה אדגים כיצד מפיקים מסמכי מס בתוכנת מאסטר פלן. סרטון זה הוא אחד משלושה סרטונים בנושא מסמכי מס. סרטון זה יתמקד בהפקת חשבונית מס קבלה. לכל אחד ממסמכי המס ניתן להפיק מסמך זיכוי. על מנת להפיק מסמכי זיכוי, מוזמנים לפנות לסרטון בערוץ שלנו זיכויים למסמכי מס. על מנת להפיק חשבונית מס קבלה, יש לוודא שהוגש חשבון עסקה, והפקת המסמך תקרה בעת קליטת התקבול לחשבון. שימו לב שכל הפרטים שימולאו בכרטיס התקבול יופיעו לבסוף על מסמך המס. רק לאחר שמירת התקבול לחשבון, יהיה ניתן להפיק חשבונית מס קבלה. בלחיצה על כפתור זה, ייפתח כרטיס מסמך מס, ממנו ניתן להפיק חשבונית מס קבלה. כרטיס מסמך המס ניתן לעריכה כל עוד הוא לא הופק בתוכנה. אם הלקוח למסמך השתנה, ניתן להחליף אותו בשדה שם הלקוח. ניתן לשנות את תאריך הפקת המסמך בשדה תאריך מסמך. בנוסף, מספר הקצאה מתקבל באופן אוטומטי בחשבוניות מעל 25,000 שקלים, בעזרת מנגנון בין תוכנת מאסטר פלן לרשות המיסים. נכון לעכשיו, אחת לרבעון מערכת רשות המיסים תבקש אימות משתמש. בעת הפקת המסמך, תוכנת מאסטר פלן תקפיץ הודעה עם לינק, ויש לעקוב אחר ההוראות באתר רשות המיסים. אפשרויות נוספות לעריכת המסמך לפני הפקתו נמצאות בלשונית עיצוב המסמך בתחתית המסך. ניתן לערוך את השדות המופיעים על גבי מסמך המס. לדוגמה, שדה תיאור נלקח מתיאור חשבון העסקה והוא ניתן לעריכה. ניתן להוסיף הערות למסמך בחלק העליון או בחלק התחתון בעזרת כפתור הפלוס. על מנת להגיש מסמכי מס במטבע חוץ, יש לגשת ללשונית מסמכי מס במטח, לסמן וי בהפקת מסמכי מס במטח, ולאחר מכן לבחור את המטבע חוץ הרצוי. לאחר עריכת השדות הרצויים, יש ללחוץ על כפתור השמור, ולאחר מכן הצג מסמך. הצג מסמך מציג טיוטה למסמך. יש לבדוק את מסמך זה. פעולה זו עשויה למנוע זיכויים בעתיד. אם כל הנתונים במסמך נכונים, ניתן לסגור את הטיוטה וללחוץ הפקת מסמך מס. לאחר לחיצה על כפתור זה, לא יהיה ניתן לערוך את המסמך והוא יקבל את המספור הרץ של המסמכים בתוכנה. יש ללחוץ כן להצגת מסמך המקור. במסך זה ניתן ללחוץ על הכפתור אימייל לשליחת המסמך חתום דיגיטלית בעזרת האוטלוק, או ללחוץ על הכפתור PDF פלוס Certificate לשמירת המסמך חתום דיגיטלית על המחשב. רק לאחר לחיצה על אימייל או על PDF פלוס Certificate תופיע חתימה דיגיטלית על המסמך. כך מפיקים חשבונית מס קבלה בתוכנת מאסטר פלן. אם ברצונכם להפיק חשבונית מס או קבלה, פנו לסרטונים הנוספים בערוץ היוטיוב שלנו. לשאלות נוספות מוזמנים לפנות אלינו בטלפון בסיום הסרטון. בהצלחה, קבוצת מאסטר פלן.